כן, הרבה יותר פרפיזי. אתה פשוט תגלה שאתה עצמך, אם אתה תדע את האמת על עצמך, אם תחקור מה זה יד, בסופו של דבר אתה תדע מי אתה. כי אתה והיד מתאהבים מאותו ישות, ואם תבין מה זה יד, ממילא תבין מה מהווה אותך, אז ממילא תבין מי אתה. למען שיתי עוד אותו ילד בקרבו, אני שומע שאכפתי את ליבו, למה? בשביל שיוכל שם להיות הבריאה, ולמען תספר וכו' וכו', כי עיקר כאן הבנית בשביל הזמנותו. כי החמנות שורש כל הבריאה. ופה עכשיו אני אחדד עוד דבר מעניין, והוא שמצד האמת אלוהים מחמת רחמנותו בראת העולם. זאת אומרת, למרות שאמרנו שזה קשקוש, כלומר שמחמת רחמנותו בראת העולם, כי מה שייך לומר שאלוהים רחמן, אלוהים נמצא לפני הרחמנות. אם יש לנו רחמנות ואכזריות, אז אלוהים נמצא לפני הרחמנות, כן? אז מה שייך לומר שאלוהים רחמן? מה, אלוהים הוא מצומצם, אלוהים הוא לפני. אבל אחרי שמבינים את כל הסיפור הזה לעומקו, את העניין, ונכלל בחלל, ויש לך את השכל האמיתי, אז אתה רואה עד כמה החיים טובים, ורק אז צריך לומר, בדיעבד כביכול שמחמת רחמנותו בראת העולם. ויש בזה כל מיני עניינים. כי בכלל אלוהים, בכלל יש הרבה אלוהים, ויש אין סוף אלוהים, בכל ישות זה אלוהים, ובצד אחד כל הישויות הם ישות אחת, בצד אחד כל הישויות שיש בעולם הם ישות אחת. כי כל האלוהים שקיימים בכלל קיימים כישות אחת, ובצד שני כל ישות אחת היא אלוהים בפני עצמה. ומצד אחד יש אלוהים אחד, ומצד שני יש אלוהים שברא את אלוהים שברא את אלוהים עד אין סוף, ומצד שאחד נוסף כולם בכלל אחד. יש בזה הרבה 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 מאוד בחינות, אבל קודם כל צריך להבין את הדברים הבסיסיים. קודם כל להבין שלומר שאלוהים ברא את העולם והשלות הכי גדולה בעולם, אחר כך לנסות להבין למה זה כן נכון, בכל זאת בשכל להבין את זה, ואחר כך בן אדם מתחיל להגיע למה שנקרא מקיפים דתי כסתימה, מה שיש מעל הזמן ומעל המקום, ואז הוא מתחיל להבין מה קרה באמת לפני האלוהים וכו' וכו' וכו', עד לסוף, כמה אלוהים יש, איזה אלוהים יש, איזה סוגי אלוהים, מי מחיה את מי, מתי אלוהים אחד מחיה את האלוהים הזה, יש אלוהים שמחיה את האלוהים הזה, יש כל מיני סוגי עניינים. וזה, את אשר התראתי במצרים, זה מבחינת הקליפות שבאים מריבוי האור, שם כנגד הקדושה, רק כמו מי שמדמה ומשחק ומעקם עצמו לחברו, כמעט כקוף המשחק ומדמה את עצמו לאדם. שזה עוד פעם הבחינה של היכלי התמורות. שרבי נחמן אמר, זה רק כקוף לפני האדם. התורה של היהודים זה רק כמו קוף ליד התורה של אלוהים האמיתי. האלוהים של היהודים הוא רק קוף ליד האלוהים האמיתי, שהוא מעל האלוהים של היהודים. הוא רק קוף. היהודים משתחרים לקוף. למה? כי הם עצמם חיות בדמות אדם. מה ההבדל בין קוף לבן אדם? נראה אותו דבר, אלא מה שזה חיה וזה בן אדם, נכון? אבל זה חיה בדמות אדם. עכשיו, הבני אדם ש... כל מצד האמת זה כל בני אדם בעולם, כן? לא צריך לתת את הקרדיט דווקא לדתיים. אמרנו שכולם זה חיות בדמות אדם, כי רבי נחמן אומר, רק כאשר אתה מגיע למקומו של עולם, רק אז נעשה אדם לשבת לכיסא. רק אז אתה בכלל נחשב לבן אדם. עד שלא הגעת למקומו של עולם, עד שלא הגעת לאדם העליון, עד שלא שוברת את אהבת אכילה, עדיין את אהבת הגוף בשלמות, עד אז אתה בכלל לא נקרא בן אדם, אתה רק חיה בדמות אדם. רק כאשר קיבלת את השכל העליון, רק אז אתה נקרא בן אדם באמת. ויש לזאת הרבה עניינים. ואתה יודע ששמתם מה, בדיון כן אדוני, כי שם דורו להכיר את הקליפות, את הפיקוסו וכו' וכו'. וזה ויבוא משה אל פרעה וכו', עניינים מביא מחר רבים בגבוליך. מחר הוא בחינת לעתיד לבוא, כי מחר לקבל שכר. ובחינת מתה מסקרתי בו מחר, היום בחינת קיבול השכר לעתיד לבוא, ואז הבינו בחינת החלל הפנוי שלא יודע צמצום, איך אפשר. וזהו בעצמו הקיבול שכר, כי עיקר הקיבול שכר לעתיד הוא שהשיגו השגות והבינו מה שהיה, אי אפשר להבין בעולם הזה, ואז ידעו שחלל הפנוי בחינת הרבה, כי הוא קם צד לבושה מיני הווה. והבינו שהלבוש זה בחינה אחת עם השורש וכו' וכו'. זאת אומרת, רבי נחמן אומר שלעתיד לבוא יתגלה על הפנוי. לעתיד לבוא אתה תקבל את השכל שבו תבין שהכל אחד. זה יהיה לעתיד לבוא. ורבי נחמן אומר, זה השכר שיהיה לעתיד לבוא. כי האתאיסטים המטומטמים, הטיפשים חושבים שמה יהיה לעתיד לבוא? לעתיד לבוא אתה תראה את אלוהים ותהיה בצדיקים. הם לא קולטים שזה לא נותן כלום, אז זה גיהנום. לעתיד לבוא רבי נחמן אומר, פירושו, שמשהו בתוכך ישתנה, שתקבל שכל, זה נקרא לעתיד לבוא. ומה רבי נחמן במקום אחר בליקוטי מורן כתב? ולא תבוא, ביומו תיתן שכרו, ולא תבוא עליו השמש, כי היום לעשותם ומחר לקבל שכרם, אבל
אל תעשה את המצוות בדין ביד שמשון, תעשה אותם כדי לקבל שכר פה בעולם הזה. רבי נחמן אומר לך, את כל מה שסיפרתי לך על העולם הבא, אתה צריך להשיג אותו פה בעולם הזה, כי הדתיים האתאיסטים חושבים שאלוהים ברא את העולם הזה בשביל העולם הבא. וכי הם אתאיסטים, לא מבינים שאלוהים עושה את מה שהוא עושה בשביל לעשות את זה, הוא לא עושה בשביל העולם. עכשיו, אם בן אדם היה מבין שכל מה שאלוהים עושה זה בשביל מה שהוא עושה ולא בשביל דבר אחר, ואז זו שאלה, אם כן, אז למה הוא עושה, אבל זו כבר שאלה אחרת. אבל אם היית מבין שכל דבר שהוא עושה זה כדי לעשות אותו, ולא למען שום תכלית אחרת, אז אתה עצמך תמיד היית בבחינה של העולם הבא. וזה נקרא, ולא תבוא עליו השמש, אל תעשה את המצוות בגין בלעד שמשו. ביומו תיתן שכרו, רבי נחמן אומר, פה בעולם הזה, תבין את כל העניינים האלה של החלל פנוי. פה בעולם הזה תמשוך את עצמך את הבחינה של העולם הבא. למה? כי האתאיסטים אומרים, הדתיים האתאיסטים אומרים, שפה בעולם הזה לא יכול להיות שיש צדיקים גדולים, לא יכול להיות. פעם אדם הראשון, פה בעולם הזה אין צדיקים, לעתיד לבוא נוכל להיות צדיקים. רבי נחמן אומר, לא. כמו שאתה מאמין שאלוהים קיים בכל דור ודור, ככה גם צדיקים יכולים להיות בכל דור ודור. דהיינו, כמו שאתה מבין שאין עוד מלבדו, ככה תבין שאין שום שכל בעולם שלא מחובר לשורשו, ולכן עם כל שכל בעולם, גם עם השכל האנושי, גם איתו אתה יכול למצוא את התשובות לשאלות שבאות מחלה לפנוי, כי כמו שאלוהים בכל מקום, ככה גם בכל מקום יכולים להיות צדיקים. גם בעולם הזה ממש, אתה יכול להתחבר לשכל שמעל השכל ולהיות צדיקים. ולסכם את העניין, יש לנו את העניין של החלה לפנוי, שזה בעצם שאלות באמונה, שזה בעצם לא שאלות באמונה, זה בעצם תשובות באמונה, זה בעצם הוכחות לכך שאלוהים לא ברא את העולם, שהתורה של היהודים לא נכונה, כי אם אלוהים לא ברא את העולם, אז ברור שהתורה לא נכונה. והשאלות האלה חזקות ביותר, והחכמים היהודים הטיפשים, טיפשים מזיכרונם לברכה, הם בכלל לא היה להם את השכל להבין בכלל שהם טועים. ורבי נחמן אומר לך, כל אחד ואחד שחושב שיש לו תשובה, הוא אינו אלא טועה. וקודם כל אתה צריך לחפש את האמת ולדעת שכל היהדות וכל החשיבה של אלוהים ברא את העולם זה נגד השכל, ואתה קודם כל צריך להבין למה זה בכלל נגד השכל. ואחרי שתבין למה זה נגד השכל, ממילא אתה תכפור באלוהים, כי אין מה לעשות, כל בעיה לא ישובון. ואז אם יהיה לך את הניגון של הצדיק, אם יהיה לך את העצות האמיתיות, את החוכמה האמיתית, אז אתה תקבל את השכל האמיתי, כי כשאדם משיג את כל מה שיש בעל אנושי להשיג, אז שאף שיכלו שכל הנקנה. ואז תקבל שכל שתבין שהכל אחד. ואז במילה, זה עצמו יהיה קבלת השרה, כי השם יתברך הוא השלמות, ובלעדיו כולם חסרים. ומי שנכלל בו, גם הוא יש לו שלמות. ואיך נכלל בו? על ידי הדעת, על ידי הדעת אותו יתברך. על ידי שתדע מה היה לפני בריאת העולם, ותחקור מה היה לפני בריאת העולם. אל תקשיב לכופרים העובדי אלילים, שאומרים לך אסור לחקור במה שהיה לפני, כי הם אתאיסטים, הם פחדנים, הם משקרים, הם נקרא, אז זה הפנים שבדור, שהם כלבים הזה נפש, לא ידעו סובה, הם אומרים לך, אל תחקור, כי הם מפחדים, כי השקר אומר לך, אל תחקור, אבל האמת אומר לך, תחקור, תחקור, רק תחקור, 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 רק תחקור עד הסוף, כי כל אחד ואחד בתוכו, יש איזה רבי כזה, קוף כזה, שאומר לו, תקשיב, אל תחקור, כן? כל אחד ואחד בתוכו יש משהו שאומר לו, אל תחקור, זה תאמין, זה תאמין, כי אם אתה תחקור, אתה תשתגע. לא, תחקור, תחקור, אל תפחד, תחקור, תמצא את האמת, אם תשתגע, תשתגע, לא קרה שום דבר. רבי נחמן אומר, ארבע נכנסו לפרדס, וגם מי שהשתגע וגם מי שמת, זה גם נקרא עובד אלוהים, בסדר, אז השתגעת, לא קרה שום דבר. תחקור, נחפש את האמת, ואז תגלה את השכל האמיתי, ואז תחייך חיים טובים באמת. ושיהיה לכולם המשך יום של מסע לתוך החלל הפנוי, שזה בעצם אומר לתוך האינסוף, ומעבר לו, שכלל יוצא בתוך האינסוף, מקבל את השכל האמיתי, אז ברצון השוב, הוא חוזר לתוך העולם הזה, נשאר בראשים, וחי חיים טובים באמת. תודה.